אז ערב טוב לכולכם. שמי צפרה זיו, אני מנהלת בספרייה הלאומית את פרויקט כתיב, שבמסגרתו נסרקים ומועלים לאינטרנט כתבי היד העבריים. הם ניתנים לצפייה לכל דורש באופן חופשי. במובן הזה יש לנו נגיעה גם לכנס, כי אנחנו סורקים ומעלים גם כתבי יד והעתקות מאוחרות יותר של הרמב״ם. אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר כתיב ולהשלים את העיסוק בכתביו. אני רוצה להודות לכם על ההשתתפות בכנס ובמושב הזה. המושב הזה כמעט נועל את הכנס, אבל עושה את זה מזווית קצת אחרת ממה שנעשה עד כה. רוב ההרצאות עסקו בכתבים של הרמב״ם, בדרך שבה הם התקבלו בתקופות שונות, בתרבויות שונות, אבל הכל נעשה מזווית של עיסוק בטקסטים. מה נכתב, איך הוא עתק, מה אמרו וכתבו אנשים עליו. המושב הזה מביא נקודת מבט קצת שונה לסוגיה של איך התקבלו הכתבים של הרמב״ם, והיא הזווית הוויזואלית, סליחה. פרופסור שלו עיני תציג בהקשר הזה את אופן ההתקבלות של כתבי יד מאוירים של הרמב״ם, על סמך האיורים, הסגנון, ומה ניתן ללמוד מהאיורים על הטקסטים, על מי שהזמין את כתבי היד, ואיך הם נתפסו. יגיב על דבריה פרופסור צבי לנגרמן, אותו אציג בהמשך. אני אתחיל איתך. פרופסור שרית שלו עיני, מהחוג לתולדות האמנות באוניברסיטה העברית, והקתדרה לתולדות האמנות על שם ניקולס לנדאו, חוקרת כתבי יד מאוירים ותרבות הספר. עוסקת ביחסי הגומלין בין דימויים לטקסטים, בין יהודים לנוצרים, בין מזרח למערב ובין אומנות להיסטוריה במרכזים עירוניים בימי הביניים. היא מחברת הספר Jews Among Christians, Hebrew Book Illumination from Lake Constance, בסדרה Studies in Medieval and Early Renaissance Art History. ומחברת שותפה של הספר The Monk's Haggadah, a 15th century illustrated Passover Haggadah from the Monastery of Tegernsee. ערב טוב לכולם. שומעים אותי? רואים אותי? טוב, אז אני שמחה מאוד להיות כאן, ותודה רבה שבאתם. כיף לראות פנים מוכרות, וגם כאלה שאינן מוכרות. לפנינו מלאכה רבה, אנחנו צריכים לצאת למסע ארוך מפוסטט לאירופה הנוצרית. רגע, אנחנו צריכים להרים, נשים רגע את המצגת, ו... נתחיל מיד בדברים. אז כפי שצפרה הקדימה ואמרה, אנחנו נסתכל במושב הזה על הנושא של ההתקבלות של הרמב״ם מבעד לכתבי יד. אני אעשה את זה מבעד לכתבי יד מצוירים מן הסתם, ופרופסור לנגרמן יוסיף את דבריו מתוך כתבי יד שאינם מצוירים. כתבי היד כשלעצמם הם משאב אדיר לנושא ההתקבלות של הרמב״ם, שעדיין לא נוצל מספיק בספרות המחקר, כי בדרך כלל כשמסתכלים על נושא ההתקבלות, מסתכלים באמת על הטקסטים שנכתבו אודות הרמב״ם, ההשגות, ההרחבות, ואילו כתבי היד הם עדויות חיות של אנשים ששייכים לשכבות אחרות באוכלוסייה, לאו דווקא לשכבה העליונה הדקה של האוטוריטות הלמדניות המשובחות ביותר, והם יכולים בהחלט להשלים את התמונה שניכרת ממקורות רגילים אלה. בטרם נתחיל במסע שלנו, אני רוצה להקדים כמה מילים, או למעשה להציג שלושה עניינים שחשובים לנו, שילוו אותנו במהלך הדיון. ראשית, הפטרונים והסופרים שעוסקים במלאכת העתקת הספרים, כשהכוונה כמובן לכתבי יד בכלל, אבל בנושא הספציפי שלנו, לכתבי היד המצוירים, כשהציור הוא רק חלק מגישה מהודרת כלפי הספר. כלומר, כתבי יד מאוירים הם על פי רוב כתבי יד שכתובים בידי סופרים מקצועיים. הם כותבים אותם על מצע משובח, על פי רוב קלף. כמעט כל כתבי היד שנראה כאן היום כתובים על קלף. הם מתוכננים באופן מוקפד, הם מועתקים כמובן בידי סופרים מיומנים, והם ניתנים לאיור לאומנים מקצועיים.
כשמלאכת האיור מורכבת משני שלבים, גם רישום הציורים וגם הצביעה שלהם, והצביעה כוללת לא רק צבע, אלא במקרים שאותם אני אראה כאן, גם עלי זהב. עכשיו, מזה אתם מבינים שמדובר במוצר צריכה יקר מאוד. מוצר צריכה כזה, בכלל כתב יד, מוצר צריכה יקר, כשמודר בכתב יד מוקפד ומעודר, הרי שמדובר במוצר הרבה יותר יקר, רק מי שיכול להרשות לעצמו מוצר כזה, הוא אדם ששייך לשכבה דקה מאוד באוכלוסייה, אנשים שהם באמת עשירים כקורח. אנשים אחרים לא יכולים להרשות לעצמם הזמנה שכזו, ואני חושבת שזה דבר שאנחנו צריכים לזכור, כי זה מדגיש את המעגל החברתי שבו אנחנו נמצאים. לאו דווקא מעגלים מלומדים, במיוחד, אלא מעגלים שיש להם כוח פיננסי. עכשיו, כוח פיננסי הוא גם כוח, גם ביכולתו להשפיע על מעגלים שסובבים אותם. לגבי הסופרים, הזכרתי שמדובר בסופרים מיומנים. מעבר לעובדה שהם סופרים מיומנים, הם גם מלומדים, כי אחרת הם לא יכולים היו להעתיק כתבי יד מהסוג הזה. אבל שוב, אלה שהיו הרבנים המובילים, הם כמובן לא התפרנסו ממלאכת העתקת ספרים. מדובר מאיזה שכבה מלומדת, אבל לא המלומדת ביותר. דבר נוסף, כנקודת מוצא שחשובה מאוד לענייננו, היא העובדה שלהעתיק כתבי יד של הרמב״ם, זאת לא תופעה ברורה מאליה. למעשה זאת נקודת המוצא של ההרצאה שלנו. אם זה היה ברור מאליו, כמעט לא היה לנו על מה לדבר, כפי שתראו בהמשך. למה הכוונה? מכיוון שמדובר במוצר צריכה כל כך יקר, הוא יוחד בדרך כלל לטקסטים מאוד מסוימים. מהם הטקסטים המסוימים האלה? אתם ודאי מנחשים, ואולי גם חלק מכם יודעים. הקודקס התנכי, מסורת שהתחילה כבר בפוסטט במאה העשירית ומגיעה לאירופה הנוצרית. בנוסף לכך, באירופה מתפתחים עוד ענפים של איור כתבי יד, בעיקר כתבי יד לצרכים ריטואליים וסמי ריטואליים. בקטגוריה הריטואלית אפשר להזכיר את האגדות לפסח שכולכם מכירים אותם, סידורים, מחזורים. זה בסופו של דבר המאגר של כתבי יד מאוירים משובחים שאנחנו מכירים. לאייר כתב יד של הרמב״ם זה כבר עסק מיוחד במינו, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו כשאנחנו נפגשים עם כתב יד כזה, מדוע בכלל הוא יער בצורה כל כך מפוארת. הנקודה השלישית, לפני שאנחנו יוצאים לדרך, זה הרקע. ברקע הדברים עומדים חילוקי דעות אודות הרמב״ם. עכשיו, חילוקי הדעות, אתם יודעים, המרים ביותר, קשורים כמובן לתפיסות הפילוסופיות שלו ולחיבור של המורה הנבוכים. משנה תורה התקבל בצורה רחבה יותר, יש לנו יותר עותקים מצוירים, אבל גם הוא הרי התקבל לא בצורה שווה וזכה לביקורת נוקבת, אם נזכיר את הנושאים הפילוסופיים שכתובים גם בו, או את הכותרת היומרנית, או שנחשבה לפחות יומרנית, משנה תורה, את קביעת ההלכה ללא ציון נימוקים וללא השתלשלות המסורת, כל אלה כמובן זכו לביקורת, וכתוצאה מהביקורת הזאת בעצם לא בכל מקום הוא התקבל בצורה זהה, גם החיבור הזה. עכשיו, אחד הדברים המעניינים ביותר כשאנחנו עוסקים בכתבי יד מאוירים של הרמב״ם, שדווקא את כתבי היד המפוארים ביותר אנחנו נמצא במקומות של מחלוקת, במקומות שבהם הרמב״ם מתקבל לא בצורה זהה בקרב כל בני הקהילה או התקופה. זאת אומרת, דווקא הזמנים והתקופות הבעייתיים הם הזמנים המעניינים ביותר שהולידו את כתבי היד המפוארים ביותר. עכשיו, אנחנו נצטרך כמובן לשאול את עצמנו למה. זהו, מוכנים? יוצאים לדרך, ואנחנו מתחילים כמובן בפוסטט, וסביר להניח, מי שהיה כבר בתערוכה וראה את הדרם של כתבי היד, הוא בוודאי
חשב לעצמו, אני מניחה שזה עולה בעיני כל אחד שרואה, מסתכל בכתבי היד האלה, שהרמב״ם אולי לא היה כל כך מרוצה לראות את כתבי היד המאוירים שלו. איך בדיוק הוא היה מגיב? זאת שאלה מעניינת, אולי אפשר לדחות אותה לסוף, לא יישאר לנו זמן, אבל אפשר להעלות אותה או לחשוב עליה בסוף. אבל דבר אחד ברור, השפה הוויזואלית לא הייתה זרה לו. הוא הבין את הערך שלה, והוא הבין את הערך המתודי שלה. ולכן, הוא גם כולל מה שיכולים לקרוא לו רישומים, סרטוטים, מרכיבים ויזואליים שיכולים להועיל בהעברת החומר המתודי. היורים האלה מופיעים לראשונה בפירוש המשנה שלו, ואנחנו כאן צופים באוטוגרף שלו, אוטוגרף שמוצא גם בתערוכה במוזיאון, שכל מי שעוד לא ראה, כמובן צריך לרוץ לראות. החלקים ממנו נמצאים באוקספורד, חלקים פה בספרייה הלאומית, כאן אנחנו רואים כתב יד מאוקספורד, עם פירוש המשנה למסכת מנחות, ושם הרמב״ם כולל איור של המנורה. עכשיו מאוד מעניין, הוא רואה צורך להסביר למה הוא כולל את האיור הזה. בואו נעיין בדבריו. אוקיי, אז אני לא כל כך רואה מה כתוב במסך, ובשביל לראות מה כתוב במסך פה, אני צריכה את זה. ראיתי לצייר בכאן צורת המנורה שלמה, וקודם הציור אני אומר שמסורה בידינו שגובעה י"ח טפחים, ועמוד המנורה עצמה היו בו ד' גביעים ושני כפתורים וג' פרחים, והגביע הוא צורת כוס עשוי מקשה שהוא מלמט הצר, הכפתור מעט קרוב לצורת ביצת העוף, ופרח צורת שושן. ואני מצייר עכשיו הצורה הזאת שהגביעים צורת דבר משולש, והכפתור עגולה, והפרח חצי עגולה, כדי שיהיה קל להצטייר, שאין הכוונה בצורה הזאת להודיע בה צורת הגביע על אמיתיתו, לפי שכבר ביארתי אותו לך, בטקסט. אבל הכוונה להודיע בה מספר הגביעים וכפתורים והפרחים, גם את זה הוא ציין, ומקומותם, שזה הדבר החשוב, איך הם מסודרים על פני המנורה עצמה. והמקומות שהיו בהן הפרחים והכפתורים וכולה החייתה, וזוהי צורת כל זה. זה מין צורה של הצטדקות, אבל גם הסבר יכול להיות לקהל של לא רגיל ביורים כאלה, למרות שצריך לומר שהרמב״ם לא ימציא יורים שכאלה. זו גישה מאוד מקובלת בכתבי יד מימי הביניים מזמנו. גם רש"י כולל איורים אגב, אפילו איורים לא כל כך שונים מהאיורים שכלולים אצל הרמב״ם, אבל הוא מכיר את השיטה, מכיר בערכה, ורואה צורך לכלול אותה בחיבור שלו. עכשיו, אם נסתכל על האיור, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. אם באמת מדובר פה באוטוגרף, ולאחרונה עדה אנגל כתבה מאמר שמראה את זה בצורה יפה, הרי אנחנו רואים כאן משהו מאוד מרגש. האם הרמב״ם צייר את זה? אם כן, זה באמת לגעת פה בהיבט שבדרך כלל אנחנו לא חושבים עליו. שימו לב שהאיור ביחס לדף הוא לא כל כך מוצלח, הוא קצת עולה על הטקסט. יכול להיות שהוא לא היה מאייר מיומן, נורא קשה להגיד משהו לא מושלם על הרמב״ם, נכון? אבל מה לעשות, גאון גאון, אבל יש דברים שלא היו הצדדים החזקים שלו. וזה יפה שאדם עושה גם דברים שהוא לא חזק בהם. זה מסר לאנושות, כן. עכשיו, מאוד מעניין, אנחנו רואים שאיורים דומים נכנסים גם בחיבור המאוחר יותר שלו, שהושלם כ-9 שנים מאוחר יותר, והוא משנה תורה. לא נשאר לנו האוטוגרף, אבל נשאר לנו כתב היד הזה, שגם הוא נמצא באוקספורד, ועל כתב היד הזה כתוב, הגעתי ספר זה מספר אשר כתוב עליו בכתב ידי רבינו משה המחבר, וכך כתוב עליו הוא גם מספרי, וכמובן שאנחנו מכירים אקזמפלר כזה, אקזמפלר כזה שרד, אמנם של ספרים אחרים של משנה תורה, זה גם כתב יד שמוצג בתערוכה, ששם יש את חתימת הרמב״ם, והוא כותב במפורש, הוא גם מספרי, ולכן כתב היד שלפנינו, שבו אנחנו רואים את ציור המנורה, הוא הוגה ככל הנראה מכתב יד דומה שהוגה מחיבורו של הרמב״ם, והרמב״ם חתם גם עליו.
ואנחנו יכולים אולי לפחות לשער שהציור גם הוא די מהימן למקור. די מהימן למקור. למה אני אומרת די? לפעמים מילים יוצאות סתם, אבל במקרה הזה יש כוונה מאחורי המילה הקטנה הזאת, מכיוון שאם משווים את התיאורים, רואים דבר מעניין. מצד אחד רואים שדרוג של התיאור, וזה בהחלט הגיוני, כשבן אדם כותב אוטוגרף, הוא עוד לא, זה ניסיוני. שימו לב שהרמב"ם משתמש במחוגה כדי ליצור את החלק התחתון, זה אנחנו ממשיכים לראות את זה גם בעתיקים, אבל כל המרכיבים או הרכיבים שמהם בנויה המנורה, הגביעים, הכפתורים, הפרחים, מסודרים בצורה בהירה יותר שבאמת מאפשרת לנו להבין את המנורה. ויחד עם זה יש כאן כמה דברים מאוד מעניינים, קטנים אמנם, שהם שינויים. תשימו לב מה קרה לפרחים. זוכרים מה הרמב״ם אמר על הפרחים? הוא לא מתכוון להראות לנו בציור מה הייתה צורתם, ולכן הוא מצייר אותם כחצאי עיגולים, כפי שאכן עשה כאן. אבל כאן יש לגביעים איזושהי צורה אורגנית מסוימת, מכיוון שיש להם זירים משני הצדדים, הם קצת מאבדים מצורתם ההנדסית. זאת ועוד. שימו לב שאנחנו רואים פה עוד עניין שלא כתוב, שלא מתואר באוטוגרף, והוא פניית הנרות אל הנר המערבי, כמובן מבוסס על טקסט תלמודי שהרמב"ם מאמץ אותו, דבר שגם הוא לא נמצא באוטוגרף, ועולה החשש שבניגוד לטקסט שבו מקפידים מאוד על קוצו של יוד ומנסים לפחות, תמיד בהעתקה נופלות טעויות, אבל מנסים לפחות לקלוע ולהעתיק במדויק כל מילה במילה, אנחנו כבר רואים שיש משהו בשפה הוויזואלית שהוא גמיש ופתוח לשינויים. תראו מה קורה כשזה עובר לספרד. זהו כתב יד שנמצא בספרייה הלאומית שלנו, ואנחנו רואים שכאן הפרחים לגמרי איבדו את הצורה ההנדסית, לא נשאר שום דבר מהצורה הזאת, הם הפכו באמת לצורת השושן, שלא לדבר על זה שנוספו גם איתורים שלא קשורים בכלל למנורה, וגם האבן שאומנם קשורה, אבל לא קשורה לאיור המקורי, ואנחנו רואים שהגמישות הזאת היא משהו שמאפיין את השפה החזותית. זה לא אותה הקפדה. אבל שום דבר לא מכין אותנו לדוגמה הבאה. תחזיקו היטב את הכיסא. אני חושבת שהרמב״ם היה עכשיו בשוק, באמת. סליחה, זה לא יפה להגיד את זה, אבל הוא היה נדהם. בוא נגיד את זה במילה, בניסוח יותר יפה. מה זה? אוקיי, זאת התחנה הראשונה שלנו באירופה. וזה כתב יד מפורסם מאוד, כתב יד קאופמן, האמת שבאוסף הזה יש שני משני תורה, אבל זה המפורסם ביותר והמפואר ביותר והמוקדם מבין שניהם. הוא מתוארך, נכתב במשך שנה וארבעה חודשים, בין 1295 ל-1296, ופה אתם רואים שהסופר השאיר במרכז העמוד, במקום הנכון, מקום לציור המנורה, אבל המנורה הזאת כבר רחוקה מאוד מהמקור. כמעט אין שום דבר שדומה בינה לבין מה שאנחנו רואים. החל בצורתה, ככל הנראה שמבוססת על מסורות אחרות. אנחנו נמצאים עכשיו בצפון מזרח צרפת, באזור שנמצא בין אזור הכתר הצרפתי לאימפריה הרומית הקדושה. באזור הזה היו מסורות אחרות, ומי שאייר את המנורה הזאת שאב מהן. שימו לב, בואו נשווה את המנורה הזאת למנורה אחרת מאותו זמן שממש נעשתה באותה שנה, מתוך כתב יד שהיה סמוי מן העין במשך שנים רבות, כי הוא היה באוסף פרטי ועכשיו מוזיאון הגטי בלוס אנג'לס רכש אותו. אז שימו לב, קורים דברים באמת מעניינים. אני אדגיש רק חלק מהשינויים. מעבר לצורה הכללית, בוודאי אם חיפשתם את הפרחים, ראיתם קודם כל שהם שינו מקום, והם שינו את צורתם, והם הפכו למין ענפים, עמלים, וחלק מהם ממש לעצים, וחדי העין שבכם אפילו הבחינו בציפורים המקננות על העצים, כיד הדמיון הטובה. אבל משהו כאן הוא, שהוא מאוד מעניין באיור של המנורה, ושהוא מוצא
את מקבילותיו בכתב היד הצרפתי האחר שנעשה באותו אזור, הוא העובדה שאומנם הלהבות פונות פנימה, גם כאן וגם באיור השני, וגם באיור המקביל, אבל תשימו לב, הלהבות האלה מתנוססות על נרות. כולם יודעים שאת המנורה מדליקים בשמן. עכשיו שוב מדובר פה בעניין מקורי, סליחה, מקורי, נכון? אבל גם מקומי. מכיוון שבארצות אשכנז, הרבה בהשפעה הסביבה הנוצרית, הנרות, נרות השעווה, הופכים להיות חפץ ליטורגי, ובשימוש בבית הכנסת, בהקשרים שונים שלא ניכנס אליהם כאן, וגם בשימוש, כפי שעולה ממקורות אשכנזיים, וגם בשימוש להדלקת נרות חנוכה. ואם אנחנו לוקחים את הסביבה הנוצרית, שבה מדובר ממש בחפץ ליטורגי, אנחנו מבינים איך הדבר קרה, כשלנו, בעיניים שלנו, זה נראה כמעט פשע לשנות את בזיחי השמן בנרות השמן. יכולנו להפליג ולהיכנס לפרטים, אבל אין לנו זמן, אנחנו חייבים לרוץ ולהתקדם במסע שלנו. אני רוצה להסב את תשומת לבכם להבדל מאוד משמעותי. כתב היד שנמצא משמאל, קודם כל, הוא כתב יד קטן הרבה יותר מכתב היד מי שנמצא מימין. וזאת הבעיה בלהרצות וללמד משקופיות. כפי שאתם רואים כאן, שתי השקופיות האלה הן באותו גודל, אבל כתב היד מימין עם חיבור הרמב״ם משנה תורה הוא כתב יד ענק, האורך שלו הוא חצי מטר, מי שזכה כבר לראות ראה, ואילו כתב היד האחר הגובה שלו הוא 22 סנטימטרים, שזה הבדל מאוד משמעותי. הוא כתב יד אישי, הוא כתב יד ריטואלי, למעשה מדובר פה בחומש, והמסורת לצרף את תיאור המנורה בחומשים, תנכים, היא מסורת אירופאית שידועה לנו בכמה קהילות, כאן אנחנו רואים את הווריאציה הצרפתית שלה, וכאן אנחנו גם רואים במה מדובר, חומש שכולל את הטקסט המרכזי, את התרגום ואת פירוש רש"י. פירוש רש"י הופך להיות מאוד חשוב בצרפת, הוא הופך להיות חשוב בהרבה מקומות, אבל בצרפת יש לו גם ערך ריטואלי, כי בצרפת בהרבה מקומות נטו להחליף את התרגום בפירוש. פשוט שבמקום שבן אדם יקרא את פרשותיו יחד מקרא ותרגום, היה קורא מקרא ופירוש רש"י, ואנחנו רואים את זה מאוד יפה, זה מתגלה מאוד יפה בכתבי היד שמוכרים לנו מהמרחב הזה. כאן מדובר במסורת מוכרת, אבל לאתר בצורה כזאת משנה תורה לרמב״ם זה חסר מסורת, אנחנו לא מכירים מסורת כזאת. מבינים את ההבדל התאומי? זאת אומרת, אתם רואים כאן שתי דוגמאות, אבל אתם צריכים להבין מה עומד מאחורי שתי הדוגמאות האלה. מאחורי הדוגמה הזאת לא עומד דבר, מאחורי הדוגמה הזאת עומדת קבוצה שלמה של חומשים שנועדו לשימוש ריטואלי וכוללים את תיאור המנורה. כדי להבין או אפילו לחדד את מה שאנחנו רואים כאן, אני רוצה שתשימו לב לתוכנית האיתור של כתב היד, ולהציג בפניכם פן מאוד חשוב של כתבי יד מאוירים שאולי לא ידוע לכולכם. כתב מאויר בראש וראשונה נועד להדגיש את תוכנית הכתיבה של החיבור. עכשיו במקרה שלנו זה מאוד פשוט. י"ד ספרים, כל ספר, יש לו דף פתיחה יפה, מפואר מאוד במקרה הזה. שימו לב, יש כאן משהו מאוד מעניין, שמספר הספר הוא זה שזכה להדגשה היתרה, ולא השם של הספר שכתוב ממש בגודל הרגיל של הטקסט, ואתם רואים שהמספר כתוב ומאותר, חלקו בצבע, חלקו בעלי זהב. כמות הזהב של כתב היד היא גדולה מאוד, מדובר פה בעצם בכתב יד יוקרתי. אם אני מסתכלת גם בהקשר לא רק של כתבי יד עברים אלא כתבי יד בני הזמן, מדובר פה באמת בכתב יד משובח בדרגה הגבוהה ביותר. עכשיו דבר נוסף שאנחנו רואים, שמעבר לעובדה שמדגישים את מספר הספר ומקיפים אותו בפאנל, אנחנו רואים שריגים שיורדים מתוך הקצוות, יורדים למטה, מתקלים, ובעצם
עוצרים בתוכם איורים קטנים. אגב, האיורים האלה לא כל כך קטנים. מי שראה את כתב היד במוזיאון, זה בערך ככה. זאת אומרת, אפשר לראות את בהחלט לראות את הפרטים. מה קורה כאן? אם נסתכל על התוכן של האיורים, אתם מיד רואים, גם אם אתם לא מזהים בדיוק מה מתואר שם, שאין שום קשר להלכות שכתובות בתוך הטקסט. מאיפה זה צומח? הסביבה הנוצרית כמובן. כמה מילים על הסביבה הנוצרית. איור כתבי יד בצרפת הוא מאוד משמעותי בתקופה שבה אנחנו עוסקים. הוא מתחיל בראשית המאה ה-13, זוכה לעדנה לקראת אמצע המאה ה-13, ובמחצית השנייה של המאה ה-13, בעיקר בעשורים האחרונים, עובר מפריז, ששם מתחיל כל הסיפור הזה, לצפון צרפת ולצפון מזרח צרפת, וזה קשור להתפתחות המרכזים העירוניים באזורים האלה. ככל שיש יותר אנשים עשירים, יש יותר צרכנים של ספרים, ויש יותר צרכנים גם של ספרים מצוירים. וכך למעשה כתב היד שלנו, ככל הנראה, הותר באחד מבתי המלאכה באזור. צפון מזרח צרפת, ככל הנראה באזור לורן. כאן להשוואה אתם רואים ברוויארום, שזה ספר ליטורגי נוצרי, של הבישוף של מץ, ללא ספק דמות רמת מעלה. אתם רואים את הדמיון, כמובן שיש דברים שהם שונים, היות שכאן מדובר בשפה העברית והלטינית ומה שמשתמע מזה והאיניציאלים, אבל אתם יכולים לראות את הדימויים שנמצאים למטה. אם תסתכלו היטב, תראו שאפילו מדובר באותה סצנה, מדובר פה בדוד וגוליית, ולמעשה הציורים בכתב היד שלנו מדברים צרפתית. במילים אחרות, גמרתי לאייר את כתב היד, גמרתי, אני לוקחת את זה על עצמי, אבל זה בעצם נתן ברבי שמעון הלוי הסופר, הוא עושה את זה עבור גיסו, הוא סופר מיומן, הוא סופר מקצועי. אברהם בן ברכיה, כשהוא מקבל את הספר, אולי מבקש עדיין מגיסו, שילך לבית המלאכה וידאג לאייר את כתב היד. כשמוסרים לבית המלאכה את כתב היד, צריך לתת הוראות מדויקות, אחרת אפשר לקבל כתב יד עם מרכיבים לא רצויים. בבית המלאכה הוא מסתכל בדגמים שנמצאים שם ואומר, אוקיי, תבחר לי פה, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה. צריך לזכור, כל הסצנות שאתם רואים כאן, ביניהם דוד המנגן בנבל ושמשון משסע את הארי, כל אלה הם חלק מהרפרטואר של הביבליה הנוצרית, שכמובן החלק שנחשב לברית הראשונה, וכתוצאה מכך למעשה יש לנו פה איזה רפרטואר שיהודים יכולים להשתמש בו, למעט במקרים יחידים. אתם ראיתם עם אנה, מי שהיה, מקרה אחד כזה שמוצג בתערוכה. עכשיו השאלה היא, למה לאייר ככה משנה תורה? עכשיו, לנו באמת זה נראה זר מאוד. צריך לזכור שברגע, מעבר לעניין הזה של תוכנית האיתור, שהיא מודגשת בצורה מאוד יפה, ברגע שאברהם בן ברכיה רוצה שיהיה לו את הספר היפה ביותר, המשובח ביותר, ותזכרו את גודלו העצום, מדובר פה בספר מרשים ביותר, הוא לוקח את שיא האופנה הצרפתית. הוא הולך בבית המלאכה, ברגע שהוא מבקש מבית המלאכה, אני רוצה שתעשו לי את הספר האופנתי ביותר, המפואר ביותר. למה הוא עושה את זה? בשביל מה צריך את זה? תזכרו מה שאמרנו. זה לא, אין לזה מסורת מוקדמת. אין לזה מסורת מוקדמת, וצריך לזכור דבר נוסף. זה לא שמשנה תורה לא היה ידוע במרחב הצרפתי והמרחב הצפון מזרח צרפתי. ידוע לנו כתב היד הזה שנכתב על ידי דמות מאוד מעניינת, שנורמן גול מיקם אותה בנורמנדי. כתב היד נכתב ב-1242-43, ואתם רואים למעלה, אני מקווה שאתם יכולים לקרוא את זה, שזה מספיק גדול בשבילכם, כי אני לא אקריא את זה מחמת קוצר הזמן, שהסופר מעריץ את החיבור. אולי בכל זאת נקרא קצת, אשר עשה משה, נצח לא יחשה, ועין ואישון לא יניח לישון.
והסוף בדברי משה הראשון, זה כמעט הכוונה המקורית של הרמב״ם שכך התקבלו כתביו. זאת אומרת, כתב היד היה ידוע בסביבה, זה למעשה העדות החומרית הראשונה. אבל בין 1242 ל-1295, בזמן שמציירים את כתב היד שלנו, קורה משהו. עכשיו תשימו לב, שוב, מדובר פה בכתב יד קטן, או אפילו קטן יותר, לא רציתי לקטן אותו יותר, ביחס לכתב היד שלנו, כדי להבין את הפרופורציות. הוא לא מאותר בזהב, יש בו איתורים מסוימים, אלה עם איתורי סופר, שנעשים בצבעי מים פשוטים. הוא בהחלט כתב יד משובח, אבל לא הכי משובח, אתם רואים את ההבדל. בין 1242 ל-1295, מצטערת על הירושלמיות שלי, של המאתיים, קורים דברים במרחב הצרפתי. ראשית, ב-1247, רבי משה קוצי מפרסם את ספר המצוות שלו, ספר מצוות גדול, וכפי שאורבך כבר מזמן הראה, הוא מעתיק חלקים גדולים מתוך הרמב״ם. במאמר שיהודה גלינסקי פרסם ב-2011, הוא מראה בצורה מרתקת, אני ממליצה לקרוא את המאמר, אני עם העריצה גדולה של המאמרים שלו באופן כללי, והוא נמצא פה, קצת מובך, כן? הוא מראה בעצם שהכוונה שעמדה מאחורי העריכה של הספר הזה, מההעתקה מצד אחד של הרבה מאוד קטעים, אבל שינוי הפורמט והחלוקה, ואני לא אכנס לזה, אתם סקרנים, קדימה, אתם יכולים, אני אשמח לתת לכם את הפרטים של המאמר, הוא מראה שבעצם הכוונה הייתה ליצור חלופה, הייתי קוראת לזה חלופה משודרגת למשנה תורה, שתתאים למרחב הצרפתי ברוח בעלי התוספות, והוא עורך בו שינויים בהתאם, מאמץ את כל מה שנפלא בעיניו, הוא מעריץ את החיבור, אבל משנה את כל מה שצריך. והחיבור מתקבל יפה. דבר נוסף שקורה, שהוא לא פחות חשוב, שבערך ב-1278, רבי יצחק מקורביל מפרסם את ספר מצוות קטן, שזה מהדורה מקוצרת, שאולי לא הייתה נולדת אלמלא ספר מצוות גדול, למרות שלא ממש מהדורה מקוצרת שלו, והכוונה שלו הייתה להגיע לרבים, כי ספר מצוות גדול, האוריינטציה שלו היא במידה רבה רבנית, ואילו ספר מצוות קטן נועד לרבים. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים ב-1295-6, מה אנחנו מצפים לראות? איזה כתב יד הלכתי יהיה בשימוש, וגם באמת לפי מספר העותקים שיש בסביבה הזאת, החיבורים האלה, תלוי כמובן, במי מדובר, אבל אלה החיבורים שאנחנו מצפים. וכאן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין, בתוך הסביבה הזאת, פתאום, יש מישהו שאנחנו, אין לנו מושג מי זה, חוץ מזה שאנחנו יודעים שהוא עשיר מופלג, זה הדבר היחיד שאנחנו יודעים עליו, לפחות זה מה שידוע לי ולפחות במצב המחקר היום, שמחליט ליצור כרך גרנדיוזי של משנה תורה, ויש כאן אמירה. עכשיו, מכיוון שהוא בעל אמצעים, לאמירה הזאת יש נראות, סביר להניח שהוא משפיע גם על מעגלים שנראים סביבו. או אם אנחנו למעשה רוצים לראות ולקבל הוכחה לכך, אנחנו יכולים לקרוא את הקולופון. קולופון מאוד מעניין, כי הוא ממש מספר סיפור שלם על כתב היד. ואחד, ואני לא נוכל לקרוא את כולו, אני רק רוצה להראות לכם את הסיפה שלו. וזיכני לכתוב, לגמור ולסמון את ספר אבן מימון לגיסי, וכשם שזיכני המקום לסיימו, כן יזכני לשומרו כהלכתו. כחוקותיו וככל משפטיו הכתובים בו, ככתוב והגית בו יומם ולילה. משתמש אפילו בפסוק שקשור ללימוד תורה. זאת אומרת, יש מי שבמרחב הזה חושב שמשנה תורה הוא האופציה. והאופציה הזאת צריכה להיבחן. זאת אומרת, זה לא מספיק לראות את כתב היד הזה, יש עוד המון כתבי יד, לא רבים, אבל יש עוד כתבי יד של הרמב״ם שהם לאו דווקא מאוירים, וצריך לזכור שגם הקול הזה קיים, הוא קול שבספרות הרבנית לא כל כך שומעים אותו, אבל הוא קיים. הרמב״ם כפשוטו. עכשיו בואו נראה מה קורה לכתב היד שלנו. ככה זה. עוברים השנים, וכתב היד מתגלגל. הוא מתגלגל, והוא מגיע לקלן, שהיא לא כל כך רחוקה,
ובמאה ה-15, זאת אומרת, אנחנו מדברים על למעלה מ-100 שנה לאחר מכן, אפרים בן אורי הלוי גומפרכט, הוא משאיר קולופון, מחליט להוסיף את ההגאות ותשובות המימוניות, זה חיבור ידוע, מעט רבי מאיר בן יקותיאל הכהן, שהיה תלמיד מובהק של המהר"ם, חיבר את החיבור הזה, כנראה התחיל לפחות לחבר אותו עוד בחייו של המהר"ם, כך שיש לנו כמה ציוני תאריכים, וסיים אותו בוודאי לפני 1298, שזה פרעות רינדפלייש, ששאז הוא מצא שם את מותו הטרגי יחד עם תלמידים נוספים של המהר"ם. ולמעשה אנחנו רואים כאן שיטה אחרת, שיטה נוספת, שהיא שונה מאוד מהגישה הצרפתית. כי לפי השיטה הזאת מכבדים את מה שהרמב״ם כותב, אבל מוסיפים את ההגהות בצדדים, ותשימו לב, מאוד מעניין לראות שהסופר אפרים בן לוי, בן אורי הלוי, הוא התחשב בערך האסתטי של כתב היד. אתם יכולים לראות, זאת אומרת, לפעמים אנחנו רואים תוספות בספרים שאנחנו מיד מזהים שזה תוספת. כאן צריך להסתכל על הכתב, על הפלאוגרפיה שלו, ולראות שבעצם זה תוספת. כאן גם יש קולופון, אבל אפשר לראות את זה גם מאופי הכתב עצמו. ולמעשה אנחנו רואים כאן אופציה נוספת שמוליכה אותנו יותר למרחב הגרמני לקראת סוף המאה ה-13. ידועים לנו כתבי יד נוספים, כתב יד אחד נוסף נמצא בתערוכה, ואני דווקא לא רוצה להתייחס לאיורים שלו, אלא למתכונת הכתיבה שלו, כי כבר באמצע המאה התחילו לכתוב את ההגאות המימוניות בחלונות בתוך הטקסט עצמו, וזה חשוב מאוד. זה בעצם שיטת הלימוד האשכנזית, לקרוא את הטקסט של הרמב״ם, לתת לו את הכבוד הראוי לו, ותשימו לב, הטקסט כתוב בכתב מרובע, אמנם פשוט מאוד, לא כתב יד שמיועד לספרים ריטואליים, ובכתב בינוני לכתוב את ההגאות ממש במקום. זה ספר שנועד ללימוד. אנחנו יכולים לראות גם את ההוראות, את ההערות הרבות שנוספו כאן, זאת אומרת שהרבה ידיים באמת למדו מכתב היד הזה, והוא מאפשר לימוד בו זמני של שתי הגישות. זה למעשה עיצוב גרפי שמשפיע מאוד על הדפוס, אבל לא רק זה, זה עיצוב גרפי שמשקף את שיטת הלימוד האשכנזית. זה גם מתקשר למה שפרופסור הלברטל אתמול בבוקר, זה נראה לפני 20 שנה בערך, נראה מאוד מזמן, דיבר על הגישות השונות כלפי איך מסתכלים על ההלכה. זאת אומרת, כאן יש לנו את האופציה השלישית, שלוש אופציות למעשה בתוך המרחב הצרפתי אשכנזי הרחב, כשהרמב״ם כפשוטו עדיין נמצא גם כאופציה, מה ההיקף שלה אנחנו לא יודעים. בואו נעבור עכשיו מהר מהר, כי שוב אנחנו מחוסרים בזמן, למרחב הספרדי. המרחב הספרדי הוא שונה לגמרי, מכיוון שזהו מרחב שבו משנה תורה לפחות וחיבורים אחרים התקבלו בצורה רחבה יותר, ובוודאי משנה תורה. אבל ב-1305 קורה משהו מאוד מעניין שקשור למה שדיברנו קודם. המעבר של הראש לטולדו, בעקבות כל האירועים הנוראים, הטרגדיות שפקדו את שאר תלמידי המהר"ם, הוא מחליט לעזוב את המרחב האשכנזי, הוא מתקבל בספרד בכבוד רב, וכשהוא מגיע הוא מעיד, ואת הקטעים האלה לקחתי ממאמר ישן של יצחק זאב כהנה, שרוב הארצות בספרד פוסקין ודנין על פי ריף וספר הרמב״ם ז"ל. זה המצב כשהראש מגיע לטולדו. כשאנחנו מתקדמים בזמן ומגיעים ממש לשלהי המאה ה-15, לדורות האחרונים שלפני הגירוש, נגדיר זאת כך, אנחנו רואים כבר תמונה קצת שונה, והתמונה הזאת מתארת לנו מצב שבו הרמב״ם עדיין אישיות מאוד מרכזית, בתנאי שלא יחלוק עליו הרב הגדול רבינו אשר, וזה מכתב שיהודי קסטיליה כותבים ליהודי רומא ב-1487. משהו השתנה כאן. מה קורה בפורטוגל, שזה האזור שאני רוצה להגיע אליו עכשיו?
זה טקסט ארוך, אני לא אקרא אותו, אבל ממש באותה תקופה אנחנו, יש לנו כאן איזושהי תשובה שאומרת, אני, ששואלת, זאת אומרת, זה מראה שהשאלה הזאת הייתה עכשיו הוגשה, שאלה בוערת, מה עושים כשהראש והרמב״ם חולקים זה על זה? והתשובה היא, אני לא ידעתי מהו הדבר שהגיעך לספק זה, רואה אני כל הארץ שהייתה נוהגת על פי הראש, ומפסקיו לא איתו ימין ושמאל. משהו קרה. וכאן אני חוזרת ליהודה גלינסקי, שעבד הרבה על ארבעה טורים, ופרסם כמה מאמרים מאוד חשובים בנושא. יהודה, אתה הכוכב שלי, כן, בהרצאה הזאת. נראה, טוב, לא אזכיר אותך יותר, זהו, גמרנו. כן, לא זהו, גמרנו, החלק שלך, החלק שלך בהרצאה הסתיים, אני חושבת, אני לא מבטיחה. יהודה גלינסקי מראה בצורה מאוד יפה שהראש לא התכוון לכתוב את הפסקים, לא התכוון לכתוב ספר הלכה, אבל הבן שלו מסיבותיו הוא כן כותב ספר הלכה כזה, ובמידה רבה ספר ההלכה הזה, מכיוון שיש כאן ספר וספר שערוך בצורה מסודרת ומשקף אולי גישה קצת אחרת מזו של הרמב״ם ומהווה איזושהי חלופה, והראש ממלא כל כך נערץ במרחבים הספרדיים בתקופה הזו, הוא מתחיל לעבוד איזושהי חלופה והוא מערער קצת על סמכות הרמב״ם, עד שאנחנו מקבלים את התשובה הזאת בשלהי המאה ה-15 על מעמדו החזק כל כך, מעמד חזק שמן הסתם היה קשור לספר ארבעה טורים. ועל רקע זה אני רוצה להראות לכם את הדוגמה הבאה, אחת הדוגמאות היפהפיות שיש לנו. אני הבטחתי לכם, אני לא זוכרת בעצם אם הבטחתי לכם, זה נחמד שאני מדברת על דברים שהבטחתי כביכול, אבל אם לא הבטחתי אני מבטיחה מעכשיו, שבחרתי בכוונה את כתבי היד היפים ביותר, לא כדי להחזיק אתכם ערים בשעה מאוחרת זו, למרות שאני בהחלט אשמח אם תהיו ערניים עד סוף ההרצאה, אלא כי דווקא היפים ביותר, המשובחים ביותר, הם באזורים שזה לא ברור מאליו. וכאן אנחנו רואים דוגמה יחידה, באמת נדירה, שבה מאתרים את משנה תורה באיתורים מפוארים, הרבה זהב, גם כן בשיטה שמדגישה כמובן את מבנה החיבור. וכאן אתם יכולים לראות, השימוש בפסוק הפותח מתהילים או משלי, גם הוא כתוב בזהב. המספר הספר וכאן גם כמובן שם הספר. ואני רוצה לפנות לקולופון שהוא מעניין מאוד. והקולופון אומר, הקולופון מעניין משתי סיבות, תוכן וצורה כאחד. לאט לאט אנחנו נחשוף אותו, לא לאט לאט כי אין לנו הרבה זמן, אז מהר מהר נחשוף את היבטיו המעניינים. והוא כותב, קודם כל אנחנו לומדים מהקולופון, קל מאוד לקריאה, כתוב בכתיבה ספרדית תמה שאין ברור ממנה, אנחנו, הסופר שלמה אבן אלזוק, הוא כותב את כתב היד, הפעם לא מדובר בדמות אנונימית, אלא בדמות ידועה מאוד, יוסף בן דוד בן שלמה בן הרב, תראו לא בדרך כלל מציינים את שמה, אבל כאן זה מסע והסבא רבא, אז כן אבן איחיה, שכנראה היה רב גדול בתורה, והוא עצמו היה איש מאוד מפורסם, אבל לא בכיוון התורני, אלא בכיוון המדיני. הוא היה יועץ למלך אלפונסו החמישי, דומה שאין דרגה יותר גבוהה ממנה, והוא כמובן יש לו כסף להזמין את כתב היד המפואר ביותר. עכשיו, אחד הדברים המעניינים שאנחנו רואים זה התוכן של הקולופון, כפי שאמרתי לכם, והוא יוצר מין חרוזים כאלה הסופר שלנו, גם בהקדמה, הוא מקדים דברים משל עצמו, וגם כאן בקולופון, והוא מתאר כך את הדברים. ויד אל הייתה עליו היד הגדולה והמפוארה, תורה שבעל פה כולה סדורה, בלשון ברורה ודרך קצרה, הנקראת משנה תורה. עכשיו, יש כאן משהו מאוד מעניין. טוב, היד החזקה זה ביטוי שמי שלה המאה ה-13 היה מאוד שגור, הביטוי משנה תורה, אותה כותרת שאפתנית שהרמב״ם בחר במאמר ישן שלי שטברסקי כותב, לא היה מאוד שגור, אפילו חכמים שצידדו ברמב״ם והיו מתומכיו הגדולים, לא הרבו להשתמש בו, וכאן אנחנו רואים ממש מערכת של חרוזים שבנויה על משנה תורה, שרק מדגישה את שם החיבור. זה דבר אחד.
עכשיו, לגבי הצורה. מי שמכיר כתבי יד עבריים מספרד, מזהה כאן דבר מאוד מעניין. אני מקווה שהוא מזהה כאן דבר מעניין. כמה דברים. ראשית, אתם רואים שמסביב יש לנו פסוקים. פסוקים, ובמקרה שלנו זה פסוק מאוד מסוים. זה פסוק שמדגיש עוד יותר את משנה תורה, כי זהו הפסוק מספר דברים, שעליו כמובן מתבסס הביטוי, לכל היד החזקה וכו' וכו'. אז זהו הפסוק שמדגיש את היד החזקה, אבל הוא מעוצב כמו בספרי תנ"ך. זה בעצם פורמט שמוכר לנו מספרי תנ"ך, לא ממקומות אחרים. וזה לא הכל. בכתב היד יש לנו גם מיקרוגרפיה. מיקרוגרפיה אנחנו רגילים למצוא גם כן בספרי תנ"ך. וכאן אנחנו מוצאים אותה, אגב זה פסוקים מתהילים, מוצאים אותה כאן בכתב יד שכמובן הוא לא תנ"ך. בעצם גם העיצוב שלו יוצר איזשהו פורמט של משנה תורה. הוא מעצב את החיבור משנה תורה כמו שמעצבים ספר תנ"ך. זה משהו שאנחנו לא מכירים אותו ממקום אחר. כמה דברים על האסכולה של ליסבון, האסכולה שבה צויר כתב היד הזה. האסכולה הזאת היא בעצם האסכולה האחרונה שידועה לנו לפני הגירוש. היא פרחה בעשורים המאוחרים של המאה ה-15, בשעה שבקסטיליה כבר הייתה ירידה כלכלית מאוד חמורה, בליסבון ופורטוגל העניינים פרחו לא להרבה זמן כמו שאתם יודעים. האסכולה הזאת רובה ככולה עירת תנכים, למעשה זהו כתב היד היחיד שידוע לנו שהוא לא תנך, שהוא יער בצובה המתכונת הזאת. יש כאן משהו ששונה מאוד מהסביבה הצרפתית שראינו קודם. בסביבה הצרפתית אם רצית לאייר כתב יד היית צריך לפנות לבית מלאכה עירוני, שם היית מוצא את המומחים. איפה מוצאים את המומחים בפורטוגל? בליסבון? בקרב היהודים. בשנים האחרונות, מסתכלת על שלום, היינו בכנס משותף לפני כמה שנים, אז בשנים האחרונות יש מחקר מאוד אינטנסיבי, זאת אומרת, הפורטוגלים גילו את האסכולה המפוארת הזאת, והם מתגאים בה, ויש קבוצות מחקר עליה וכו', ומנסים למצוא מאיפה זה בא. אין כתבי יד מפוארים כאלה מהסביבה, במנזרים לא צוירו כתבי יד כאלה. מי צייר את כתבי היד האלה? יהודים. עכשיו אני רוצה בהקשר הזה להציג כתב יד מפארמה, שבו מופיע חיבור מאוד מפורסם, חיבור מפורסם, הוא יחידי, הוא מוצא רק בכתב היד הזה, הוא מפורסם כי הוא פורסם, שנקרא ספר הצבעים, הוא כתוב בפורטוגלית, באותיות עבריות, והוא בתוך מכלול שעוסק ברובו בכללי כתיבת סתם. זאת אומרת, אתם מבינים מה קורה כאן? אתה סופר, אתה יודע לכתוב יפה, ראוי שתדע גם לערבב צבעים, או במילים אחרות. האסכולה הזאת נוצרה על ידי יהודים, ויהודים הם אלה שמגיעים לרמה הגבוהה המקומית הגבוהה ביותר. ולכן, בעצם, מה שאנחנו רואים כאן זה יצירה יהודית מלאה. דבר נוסף, אני בטוחה ששמתם לב. זה שונה כי זה גם אניקוני. בעצם אין לנו כאן תיאורי דמויות. וזה עולה בקנה אחד עם התפיסה של התנ"ך הספרדי, שבו לא נהגו לצייר דמויות, אנחנו רואים כאן בעצם את המשכיות המסורת של קסטיליה. אבל בכל זאת יש לנו דרך מאוד מעניינת להדגיש את הרמב״ם. אני חושבת שזה אחד הדברים היפים, זה גם ראיתם את זה בכניסה לתערוכה. אני משה ברבי מימון, זה הפתיחה, בעצם ההקדמה. אני משה ברבי מימון הספרדי, תראו מה עשו למשה. שמו לו כתר על הראש. זה לא עניין של מה בכך, הכתירו אותו למלך. אם אני לוקחת את כל ההיבטים שציינו עד כה, אנחנו מבינים שיש פה מניפסט שלא רק אומר מורה הנבוכים הוא הספר שלי, אלא הרמב״ם הוא הדמות שלי ואני הולך אחריו באש ובמים, כתבו כלשונו, אין מערערים על המלך הזה. וזה חשוב במיוחד בתקופה שבה זה כבר לא לגמרי ברור מאליו, ושזה בא משכבה מאוד גבוהה, שכבה מאוד גבוהה מבחינה כלכלית, שמן הסתם גם לה יש השפעה על הציבור, אז כשלוקחים בחשבון את מה שקורה בתקופה, חייבים להביא זאת בחשבון. אוקיי.
אני רוצה לפנות, להישאר רגע במרחב הספרדי, אבל לא להרבה זמן, במרחב הספרדי פרובינציאלי, ולפנות לכתב יד שנמצא פה בבית הספרים הלאומי והאוניברסיטה, סליחה, רק הלאומי, מאוד רגילה. עדיין אני מרגישה מאוד גאווה שיש לנו גם כתבי יד יפים כאלה, יפים וחשובים, כי כתב היד הזה הוא חשוב והוא לא רק יפה, וכתב היד הזה אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הוא נכתב, אנחנו גם לא יודעים בדיוק איפה, אבל יש לנו כמה כתובות מכירה שאתם יכולים לקרוא כאן, אחת מהן מ-1351, השנייה מ-1373, ולמעשה שתיהן מעידות שכתב היד לפחות בתקופה הזאת היה בפרובנס, התקופה מאוחרת. עכשיו תשימו לב מה קרה לכתב היד, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה ולמה זה קרה. כתב היד השאירו בו מקום לתוכנית איתור, זו הזדמנות נפלאה לראות איך נראית תוכנית איתור לפני שמאיירים. אתם רואים שמשאירים מקום סביב ספר זמנים, אתם רואים שפה יש מקום שאפשר לאייר, זאת אומרת שהמאייר אחר כך בא ומוסיף את האיורים, הוא בעצם נסמך על המקומות שהשאיר לו הסופר. וככה זה נראה אחרי שמוסיפים את הציורים. עכשיו למה אנחנו רואים גם מקומות שלא איירו? כי רק 40 הדפים הראשונים זכו לאיור, שאר כתב היד נשאר עירום. עכשיו אם תסתכלו על האיורים האלה תראו שהם מייצגים גישה לא בדיוק ספרדית. למעשה הסגנון שלהם הוא מאוד מובהק, וכשהסגנון מובהק אנחנו גם יודעים לזהות מאיפה הוא ולפעמים גם את האומן, וכנראה שזה המצב במקרה הזה. כנראה שב-1400, זאת אומרת כנראה זה לגבי התאריך, כתב היד בוודאות הגיע לאיטליה, לפירוג'ה, ושם אוספו לו האיורים על ידי אומן לא יהודי בשם מתאו די סרקמביו, והוא מוסיף את האיורים האלה. אבל תשימו לב, קורה כאן משהו שלא ראינו קודם. האיורים האלה נוגעים לתוכן של ההלכות. זה חידוש איטלקי. זאת אומרת, כתב יד ספרדי פרובינציאלי שקיבל לבוש איטלקי ברגע שהוא עבר לאיטליה, וככה זה נראה באותם חלקים מאוירים. אתם רואים שוב איך זה תומך בתוכנית האיתור. איך מאיירים? קריאת שמע על המיטה, זאת אומרת אנחנו נמצאים בספר אהבה שכולל את כמובן ברכת שמע ואת כל המצוות שנגזרות ממנה, למשל קריאת שמע על המיטה, זה רק אחת מהן, יש לנו כל מיני דברים שקשורים לזה. ו קורה כאן דבר מאוד מעניין, מצד אחד אנחנו רואים מצוות, מצד שני אנחנו רואים את הכותרת לספר אהבה. אנחנו רואים כאן אומנם משהו שקשור לליטורגיה בבית הכנסת, כי אנחנו רואים פה ספר תורה, אבל אנחנו לא רואים פה איזשהו אקט ליטורגי, אנחנו רואים פה יהודי מחבק ספר תורה. אני לא יודעת, תמיד כשאני מסתכלת על זה, זה נוגע לליבי, אני מתחילה לאהוב את אלוהים כשאני רואה את האיור הזה. משהו בספר התורה נוגע מאוד לליבי. האיור הזה מעניין מאוד איך הוא עולה בקנה אחד, ואת זה אני מפנה אליך משה, לרעיון אהבה אצל הרמב״ם. זה חומר למחשבה, זה בסדר. תחשוב על זה במהלך הרצאה. עכשיו מאוד מעניין לראות, לבדוק את העניין, באיזה מידה יש קשר עם האיורים, אבל בואו נראה מקומות שכן יש קשר עם האיורים, ואולי זה גם קשור לזה שאין, שאולי אין. אבל בואו נראה, קורה כאן דבר מאוד מעניין. המימד הליטורגי מאוד חשוב, והוא הופך את כתב היד הזה גם כן לאיטלקי, זה לא רק הסגנון שלו. אם תסתכלו על ארון הקודש הזה, מיד תזהו אותו כארון איטלקי. למה? איך נראה ארון קודש ספרדי מזרחי? אין ארון קודש, יש היכל, היכל בצורת חדר בדרך כלל. איך נראה ארון קודש אשכנזי? ארון שדבוק לקיר, הוא חלק מן הקיר, חלק ממנו הוא בתוך הקיר עצמו, ובאיטליה ככה נראים ארונות. זה ארון שבאמת שרד, באמת לא כתבתי, הוא מ-1505, יש לו כתובות של פסוקים, והוא היום במוזיאון קלוני בפריז, והוא ארון שממש הוא נראה ארון ממש רנסנסי. זאת אומרת אנחנו מקבלים פה איזשהו אופי איטלקי. והנה כאן עוד משהו שלא ממש כתוב במשנה תורה,
ומעיד על כך שהמאייר הוא חופשי, הוא יודע הלכות גם שאינן כתובות. מה שכתוב לנו בטקסט הוא כך, כל העובד עבודה זרה וכולי, והיה, ואם היה עדים והתראה, חייב סקילה. זה מה שכתוב פה, סקילה. עכשיו מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את הנידון נזרק מראש צוק. לא כתוב פה שהנידון נזרק מראש צוק. זה ידוע לפי התלמוד שהסקילה המקראית עברה טרנספורמציה קצת יותר אנושית, הדגש הוא על קצת. זורקים קודם את הנידון מלמעלה, הוא מת ואחר כך סוקלים אותו בשביל יותר באופן סמלי, אוקיי. כן, יש התקדמות, מקווה שעד היום הגענו להתקדמות רבה יותר. כן. בכל אופן קורה פה דבר מעניין שאולי קשור לזה שאין קריאת שמע על המיטה, למרות שזה עדיין מחייב בדיקה, שמדובר פה בעצם במי שמכתיב את האיורים, זה מישהו שיודע יותר ממה שכתוב. עכשיו נורא מעניין, נכון הזכרנו את מתאו די סרקמפיו? הוא אומן נוצרי, מאיפה הוא יודע לצייר את זה? מה אנחנו צריכים, חייבים להניח, זה אפילו לא הנחה. מישהו יושב לידו ואומר לו, פה תצייר ככה, וממש הדרכה צמודה. זה לא כמו במקרה הצפון צרפתי, שהם מביאים את זה לבית המלאכה ואומרים, טוב, אוקיי, תיקח את המודלים, תתאים פה, תתאים שם, הכל בסדר. כאן הוא יושב וחשוב לו מאוד שזה יקבל את האופי ההלכתי של כתב היד. עכשיו אנחנו צריכים להידרש לשאלה, מה פתאום איורים הלכתיים? מה קורה באיטליה? מסתבר שבאיטליה התופעה הזאת נראית לראשונה בחיבור הלכתי אחר, לפחות שמתוארך לנו, זה פסקי רבי ישעיהו מיטרני, לא יודעת למה כתבתי את זה באנגלית, אמור לכתב בעברית, זה כנראה כבר הרגל מגונה, שאנחנו יודעים מי היה הסופר שלו מבולוניה, אנחנו יודעים גם מי היה, זאת אומרת, הוא אנונימי, אבל אנחנו יודעים את השם של הפטרון, ואנחנו יודעים לזהות גם פה את האומן, אנחנו יודעים שגם הוא היה מבולוניה. ואנחנו רואים גם כאן איורים לטקסט, בית דין של שלושה במקרה הזה, עם המזכיר שכותב את הפרוטוקולים של הדיון, ולמעשה אנחנו מגיעים לעניין מאוד מעניין. משנה תורה לא התקבל באיטליה בתקופה מוקדמת. עכשיו, למה הוא לא התקבל? תשמע כתב על זה מאמר מאוד מעניין. זה מורכב. אחת הסיבות היא שיש חיבורים הלכתיים שמקומיים שהמעמד שלהם חזק מאוד, וזה ישעיהו מיטרני, הזקן והצעיר. חיבורים שהם שונים, אבל שניהם בעלי אופי הלכתי והם עדיין חזקים, וכאן החיבור של ישעיהו מיטרני הצעיר שזוכה לאיורים מראה לנו שהתופעה הזאת קיימת. ולמה דווקא באיטליה? יכול להיות, וזה הוא עלה בספרות המחקר, שבבולוניה, אתם יודעים שבבולוניה הייתה ספרייה מאוד אוניברסיטה מאוד חשובה, מי שרצה ללמוד מדעי הרוח נסע לפריז, אבל מי שרצה ללמוד משפטים נסע לבולוניה, ושם כתבו הרבה ספרי פסקים של הכנסייה ונהגו להייר אותם, והיהודים אולי הושפעו, ולכן לא במקרה כתב היד הראשון המאויר הוא באמת מבולוניה. זה נשמע לי הנחה מאוד סבירה נוכח הממצא שיש לנו. היהודים מאמצים את זה, וקורה דבר מאוד מעניין. בתקופה שבה אנחנו מדברים, בסביבות 1400, איטליה היא כבר צומת דרכים, ומגיעים אליה כל מיני אנשים מכל מיני מקומות. מגיעים הרבה ספרדים. בין השאר, גם משנה תורה, וכנראה כבר קודם לכן, מתחיל לבסס את מעמדו האיתן ולהחליף את החיבורים המקומיים. באמת, אין לנו חיבורים מקומיים מאותרים שהם מאוחרים יותר, שזה מאוד מעניין. מעמדו הולך ומתחזק, אבל פתאום מגיע איום מסוג אחר. עד שהוא התבסס סוף סוף, מגיע פתאום ארבעה טורים, וגם הוא מכה שורש באיטליה, וגם לו יש העתקים מצוירים, וגם פה אתם רואים עם איורים הלכתיים. וקורה דבר נפלא, שאני אוכל באמת להציג אותו רק בצורה כללית ביותר,
שיש לנו כאן איזשהו מאבק בין ספרי הלכה שונים שמתקיים באיטליה, שאיטליה היא ארץ של מהגרים שמגיעים מספרד ומגיעים מאשכנז, ויש את האוכלוסייה המקומית שהיא נטועה היטב שם עם המסורות שלה, והמלחמה מתרחשת בארנה האומנותית, או יותר נכון בארנה של אומנות הספר. כל כתב יד כזה שאתם רואים כאן הוא סוג של מניפסט. זאת תעודת הזהות שלי. כל אחד צריך תעודת זהות, ואם הוא עשיר מספיק, אז תעודת הזהות שלו מאוירת, והיא ברמה מאוד גבוהה, הפורמט שלה הוא מאוד מפואר. כן, אמרנו עוד, עוד כמה דקות. כן, בסדר, אוקיי. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על החיבורים השונים שהגיעו, אנחנו רואים פה דבר מעניין באיטליה. אנחנו מניחים שמשנה תורה מגיע מספרד פרובנס. ראינו גם עדות מטריאלית לך, נכון? מאיפה מגיע ארבעה טורים? ככל הנראה גם מספרד, אבל גם אשכנזים מקבלים את הראש, הם אפילו כותבים עליו הגאות, כן? גם אשכנזים מקבלים אותו, ואז יש לו קליינטורה יותר רחבה. מה קורה עם האפיק האשכנזי? לא נוכל לגעת בכל האפיק האשכנזי, אבל מכיוון שאנחנו עוסקים ברמב״ם, אני רוצה להראות לכם כתב יד מאוד מעניין, אחד מכתבי היד המפוארים ביותר שיש לנו של משנה תורה, וחלק ממנו נמצא בוותיקן, חלק ממנו הוא בבעלות משותפת, וכתב היד הזה, שהספר הראשון שלו מתוארך, 1457, אנחנו לא יודעים מתי הוא הסתיים, אבל זה נותן לנו פחות או יותר רקע מתי הוא נכתב. הוא מפואר במיוחד, והוא משנה תורה. עכשיו, באופן אוטומטי אנחנו מניחים שמדובר פה שוב במסורת ספרדית שהתבססה ולא מוותרת, ורוצה להראות את מעמד החיבור. אבל כשאנחנו מדפדפים בספר, אני תכף אראה לכם את האיורים המפוארים שלו, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין, מאיפה הוא בא? אפילו לא צריך לראות את הכתוב, הפורמט. הוא בא מאשכנז עם הגהות מימוניות. עכשיו זה לא רק זה. אתם רואים את נקודות השיער? זה כתב יד מאוד איטלקי, גם בצבע, שרואים את זה אפילו בצילום. כמובן שאסור לבדוק דברים כאלה מצילומים. זה חינוך מאוד גרוע, אבל פשוט רואים את זה כל כך יפה. זה קלף איטלקי, אבל זה סופר שהוא חד משמעי לפי הפלאוגרפיה שלו, הוא סופר אשכנזי לכל דבר. הפורמט הוא אשכנזי וההגעות המימוניות הן אשכנזיות. זאת אומרת שהרמב״ם מגיע לאיטליה משני כיוונים שונים. מגיע משני כיוונים שונים וקורה דבר מאוד מעניין. יש לי ממש עוד כמה דקות, נכון? ממש, אז אני לא אראה לכם את הכל. אני רק טיפה אגרה אתכם לחשוב מה דעתכם על מדע ואהבה כאן. תראו מה קרה לאהבה. רמז, זה בא מעולם הפיוט האשכנזי. עולם שזר לרמב״ם מן הסתם. מאוד מעניין איך הרמב״ם היה מגיב אליו, ולא נוכל לגעת בזה. אני רוצה בדקות האחרונות שנותרו לי ולפני הסיכום להראות לכם את זה. כאן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. פתיחה לספר זמנים. מצד אחד אנחנו רואים את חג הסוכות, מהצד השני אנחנו רואים את חג הפורים. בואו נסתכל קצת קרוב יותר, לא בעצם תסתכלו, אראה לכם קרוב, אתם תסתכלו רק על הטקסט, ואני רוצה שתראו קודם את הדימוי. אתם רואים פה זוגות רוקדים, ריקוד מעורב, נכון? חגיגה, איזשהו קרנבל, מה זה? ועוד איזה לץ, כנראה תחפושת של פורים. ובוא נגיד שאנחנו לא כל כך מכירים את זה מהגותו של הרמב״ם, מכיוון שבתקופה של הרמב״ם הדברים האלה כלל לא היו מקובלים. ואם אנחנו רוצים לחפש את המקורות, אז אנחנו מוצאים אותם במקום אחר לגמרי. רבי יהודה מינץ, גרמני שעבר לאיטליה, שהוא ממש בגופו מסמל את ההגירה הזאת מאשכנז לאיטליה, העריך ימים, באמת זכה לאריכות ימים, והדמות מאוד חשובה בקרב הקהילה האיטלו-אשכנזית, והוא מספר לנו על דבר לבישת הפרצופים שנוהגים ללבוש, במילים אחרות תחפושות, בחורים וגם בתולות ובחורות, והוא טוען שכבר החותן שלו אישר את המנהג הזה, כמובן שזה לא הלכה. זה מנהג שבא מהעם
ומחליטים להגיד אסור או מותר, ואמרו אוקיי, מותר, כשהחותן שלו כמובן אשכנזי. זאת אומרת, זה כנראה מנהג שמגיע מאשכנז. אבל הלבוש הוא מאוד איטלקי. עכשיו, יכולנו לחשוב שמדובר פה סתם באומן שפשוט לא כל כך מבין איך מתלבשים יהודים. אבל תשימו לב לתקנות של רבי יהודה מינץ, תקנות שפורסמו על ידי בונפיל, שאומרות כך: גם גזרנו על האנשים שלא ירקדו עם הנשים הנשואות, שום זכר עם נקבה נשואה, זאת אומרת עם פנויות מותר, מלבד בימי הפורים, שאז גם מותר עם הנשואות כנראה, אמנם עם הפנויות יוכלו לרקוד, ובתנאי שיהיו הזכרים מלובשים מלבוש אחר מעל הזיפון, אז באופן שבית התרופה יהיה מכוסה לפחות. ואתם מבינים מה זה הזיפון מן הסתם. עכשיו, כשיש תקנות, וכמו שבונפיל אומר, כשיש תקנות שחוזרות על עצמם שוב ושוב, מה מבינים? שהן לא עוזרות, שפשוט ככה מתנהגים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על כתב היד הזה, אנחנו רואים פה כתב יד מרתק. כתב יד משנה תורה, הרמב״ם. אתה עושה ככה, אתה מרגיש שזה ממש חילול הקודש, או משהו כזה. אוקיי, כתב יד של הרמב״ם עם הגאות מימוניות אשכנזיות ועם איורים בעלי אופי איטלקי מובהק שמשקפים מנהגים ואורחות חיים מקומיים. ואם אנחנו מתייחסים לכלל הדוגמאות שראינו בדיון שלנו, אנחנו יכולים לראות מה קרה במסע הזה מפוסטט לאירופה הנוצרית. אירופה הנוצרית זה לא משהו מגובש. יש כל מיני מרחבים גיאותרבותיים, וכל כתב יד כזה בעצם משקף את המפגש של הרמב״ם עם המסורת המקומית, מפגש למעשה שנותן משמעות חדשה לרמב״ם, אולי לא תמיד לדברים שהוא התכוון, אבל תמיד מכבד אותו מתוך הערצה רבה. תודה רבה. יגיב על ההרצאה פרופסור צבי לנגרמן. פרופסור לנגרמן קיבל את הדוקטורט שלו בהיסטוריה של המדע מהרווארד, עבד כ-15 שנה במכון לתצלומי כתבי יד כאן בירושלים, בקטלוג טקסטים בעברית ובערבית יהודית בתחומי הפילוסופיה והמדעים. לאחר מכן הצטרף למחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן. הוא מלמד קוראן ותפסיר, רמב״ם ונושאים נוספים המבוססים על קריאת טקסטים במדעים ובפילוסופיה. בבקשה. הזמן לוחץ והקול שלי חלש. אני עוסק כבר כמה עשרות שנים ברמב״ם, בתכנים, בעיקר בעמדות שהוא מפתח, בנימוקים שהוא מביא להצדיק את העמדות האלו, להסביר אותם, ואיך העמדות שלו על נושאים מסוימים משתלבות בהגותו הכללית וגם על רקע התקופה שלו. אני לא עוסק לא בלשון ולא באומנות, אני סך הכל אמריקאי חסר תרבות, שכל מה שאני יודע על אומנות מסתכם במשפט אחד: I know what I like. אבל אני כן מתעניין הרבה בכתבי יד ובהתקבלותו של הרמב״ם כפי שזה משתקף בכתבי יד, ולכן בזמן הקצר, לא רק הזמן הקצר שמרשותי, אלא שבזמן הקצר שהקול שלי יאפשר לי, אני רוצה לדבר על להשלים כאילו את מה ששמענו בהרצאה הקודמת. במקום לדבר על משנה תורה, לדבר על המורה נבוכים או ליתר דיוק דלילת אל חיירין, במקום לדבר על חיבור בעברית, לדבר על חיבור בערבית, ובמקום לדבר על אומנות וציורים, איורים מאוד יפים, לדבר יותר על מה שאפשר לכנות אותו גרפיטי, כלומר הערות וקשקושים בשולי העמודים, כמו שראינו בחלק מהדוגמאות, שהם מהווים מקור אדיר להבנת התקבלותו של הרמב״ם בקהילות שונות. ולמעשה לדעתי רוב הפירושים למורה נבוכים, רוב הדברים שאחר כך התפתחו לפירושים פורמליים, התחילו כדרכם כהערות כאלו בשוליים.
אני אדבר רק על חמש, אני חושב. אני אדבר רק על שלושה כתבי יד, שניים מהם אני אדבר עליהם בקיצור נמרץ, ואני אתעכב כמה בזמן שנשאר בכתב יד השלישי. אז בואו נתחיל מיד. אז הדוגמה הראשונה היא מכתב יד שנמצא היום באיסטנבול בסולימניה, אוסף ג'רולה 1279, כתב יד שתיאר אותו במאמר קצר אבל גדוש פרופסור פרנץ רוזנטל לפני כ-60 שנה. כפי שאתם רואים, הוא כינה אותו a one volume library of Arabic philosophical and scientific texts. זה אכן כך, יותר מ-400 דפים של חיבורים, חלק מהם תרגומים מערבית, מהיוונית, חלק מהם חיבורים מקוריים גם של מוסלמים וגם של יהודים, ובתוכם העתק שלם של דלאלת אל-חיירין, שמור הנבוכים ויותרות ערביות, עם הערות רבות וצפופות בשולי כתב היד. זה, הנה דף לדוגמה, ואתם רואים קודם כל את הטקסט מותק באותיות ערביות. אתם רואים כאן ראש פרק, פסל ארנס ונבואה, פרק שבו הרמב״ם מציג את דעות האנשים, שלוש הדעות שהוא רוצה לדון בהם בנבואה, כי ברוב רצות המזרח שקראו את הטקסט הערבי, הרמב״ם לא מספר את הפרקים, והם הכירו את הפרקים לפי המילים הראשונות שלו. ואתם רואים כאן בשולי העמודים הערות צפופות ביותר בזוויות שונות, ושאם זה לא מספיק, גם הדפים פגומים, וזה דווקא משהו יחסית מצב טוב, כמו שמתקבלים בכתב יד, אני מניח שזה במים, זה נהיה יותר ויותר פגום ויותר ויותר קשה לפי הנוח. לפענח ההערות בעצמם, הם פשוט תראו איכשהו כתב אותם, לפעמים זה הולך מכאן לכאן או מכאן לכאן. לפענח כל הערה זה פרויקט. כל הערה כאן זה יכול להיות מאמר, זה יכול להיות חודשים של עבודת נמלים. עכשיו הנה כאן אני עם הטכנולוגיה של הצילומים הדיגיטליים, אתם רואים שאפשר לעשות הגדלות ולהגיע לסיכויים יותר גדולים לפענח את הדברים, אבל עדיין יש דברים, כמעט כל הערה יש כאן מילים שהם לא ברורים וקשה להבין אותם. עכשיו כאן תראו משהו מעניין, שאני לא יכול להסביר למה זה קרה. תראו שבתוך הערות, הערה, דווקא הערה הזו, יש כאן מילים ואותיות עבריות. אותו ערבי תימני שהעתיק את כל אמר הנבוכים ואותיות ערביות, כולל הפסוקים, כולל הציטוטים מהתלמוד, הוא העתיק אותם לאותיות ערביות, החליט בתוך ההערה הזו לכתוב כמה מילים באותיות עבריות. כאן כתוב אסם ומדבר, שזה מילולית הרעל שמנהל, זה למעשה החומר הפעיל באיזו תגובה כימית. וכאן רואים שחם ובקר, שומן השור. כנראה שהאלוף פינחתי את כל ההערה הזו, אבל אני חושב שיש כאן איזשהם הוראות אלכימיות, כי הוא גם אומר בסוף אלפדול חליסה, כלומר כסף טהור, והיות בזה הערת שוליים שקשור לענייני הנבואה, אני מניח שהוא מתייחס לטליסמנים שהיה חשוב לעשות אותם מכסף טהור ולצייר אותם ציורים מסוימים. ואגב, אחד הדברים שהוא חולק על הרמב״ם זה דווקא בעניין הכוחות האסטרליים. הוא יודע שרמב״ם דוחה את האסטרולוגיה, והוא דווקא חסיד נלהב של השיטה הזו של הכוחות האסטרליים.
כאן רואים את זה קצת יותר טוב, אתם רואים את זה, יש שחם ובקם לשומן השור. וכאן, כאן אתם רואים את השוב עם מבט מרחוב, רואים את ההערה כולה. עכשיו, פרופסור רוזנפלד במאמר שלו עבר כמעט על כל ההערות, וכמו שאולי במיוחד בחינוך הגרמני שלו, חשב שהדבר הראשון זה לעשות זה לשלוף משם את השמות של כל האנשים והספרים שמוזכרים שם. זו באמת רשימה ארוכה מאוד, כולל גם חיבורים יהודים מתימן, שאני מתייחס אליהם, הוא לא ניסה לפענח אותם בכלל. אני לפני כמה שנים יחד עם אלמוג כשר, שהוא היה אז עוזר מחקר שלי, עכשיו הוא מצא מחלקה לערבית בר אילן, והוא חזק מאוד בדקדוק, שזה לא הצד החזק שלי, אז אני צריך אותו לבקר את מחקרי. איתרנו כמה הערות ביקורתיות של הנעמי. יש לנעמי הרבה ביקורת על הרמב״ם, אבל מה שחשוב לציין כאן זה שזה לא פולמוס, הוא לא מדבר בתור מוסלמי שתוקף את הרמב״ם היהודי, אלא מעבר לעניינים הספציפיים, כמו שהזכרתי, העניין של הכוחות האסטרליים והאסטרולוגיה, הוא חושב הוא לא אוהב את הפוזה של הרמב״ם שעומדת מאחורי הכותר הזה, דללת על העירים, מורה נבוכים. הוא אומר, מי שקורא את הספר יוצא עוד יותר נבוך ממנו. ושהרמב״ם טוען שהוא שוקל את הכל על פי רק כללי היגיון, והוא אומר, למעשה הרמב״ם בא להגן על המסורת. והאמירות האלו נגד הרמב״ם ונגד מורה נבוכים מסתובבות בתור עמדה, הייתי מדי נועזת, נגד מה שהיו קוראים היום organized religion. כלומר, הוא לא מעיז לומר משהו על האסלאם, אבל יש גם רמזים שהוא, למרות שהוא אדם מאמין, אבל לא כל כך אוהב את מה שהוא רואה בדתות המוכרות לו. זה אחד מכתבי היד שהגיעו אלינו לפני כמה עשרות שנים מסנט פטרסבורג. מה שאתם רואים כאן זה מישהו, אני לא חושב שזה אני, למרות שאז עבדתי בקטלוג, עשה עבודת נמלים לסדר כתב היד. מה שקורה הוא שלפעמים כתב יד מתפרק, ואנשים בספרייה פשוט עושים את הדפים איך שבא להם וכורכים אותם, בלי לשים לב לסדר הנכון. אז אתה עובר דף דף, אין כל קשר בין דף אחד לבא אחריו. וצריכים פשוט, אז מישהו כאן עשה את עבודת הנביאים האלו וראה שכמעט הכל כאן שייך לחלק הראשון של הספר. דבר נוסף כאן, יש לסופר או למעתיק כאן ייחוס גדול מפני זה אני לא עשיתי, מישהו, אני לא יודע מי עשה את זה, זיהה את המעתיק כשלמה הלוי, בנו של שמואל בן סעדיה, הדיין המשכיל, השותף לבית דינו של הרמב״ם. מי שעתיק את זה, אבא שלו היה חבר בבית הדין של הרמב״ם. זה לא מבטיח שהנוסח יותר מדויק, זה לא מבטיח שההערות בירושלים, אם הוא כתב את ההערות, אני לא יודע, הן יותר קרובות לעמדתו של הרמב״ם, אבל זה בוודאי נותן לכתב יד הזה ייחוס מסוים, וכמה שאני יודע, אף אחד לא ישב וטרח להשוות עם המהדורות הידועות של דלאלה בין כתב היד הזה ובין המהדורות של יואל ושל הרב קפח. יש שם מספר הערות, אני לא ניסיתי לפענח אותם, יותר מהערות בשוליים, אופס, שאני מנחש שזה לא אותו המעתיק המיוחס שכתב אותם, אבל אני מוכן
להקשיב למישהו מומחה לפליגרפיה שינסה לשכנע אותי אחרת, זה לא כל כך משנה. מה שחשוב כאן ובאמת מייחד את ההערות האלה, וכדאי שמישהו יושב ויעתיק אותם ויתגם אותם ויסביר אותם וכולי, הוא זה. מכל הפירושים שיש לנו בערבית למקור הערבי, כולם מתימן חוץ משניים. האחד, הפירוש של טבריזי ל-25 הקדמות שבתחילת החלק השני של המורה נבוכים. טבריזי גם לא יהודי, השם של טבריזי, אבל כנראה שהוא חי במצרים. ספר שהיה לו, שתורגם לעברית כמה פעמים, והיה למעשה כמעט הבסיס של הלימוד של חסקי קרסקס, של ההקמות האלו, כמו שהארי וולפסון הראה לפני המון שנים. וכתב יד הזה. כלומר, וזה חלק ראשון, כלומר, אין לנו שום עדות כזו של הערות שוליים, שבאמת חלק מהם נכנסים לעובי הקורה של הסוגיות, בארצות המזרח, ממצרים, סור ארץ ישראל, חוץ מכתב יד הזה. כל השאר הם מתימן. ואני אוהב את תימן, ואני עוסק הרבה בתימן, אבל זה משהו אחר. לכן זה ממש ייחוד גדול של כתב היד הזה. למי שרוצה לשאול את השאלה, שלדעתי אף אחד לא שאל עד עכשיו, איך התקבל לדלת על חיירין בארצות המזרח? הרמב״ם, דעתי, הקהל היד של אידיאלי, היה אותו מקום שהוא נולד וגדל, המגרב, ספרד וצפון אפריקה. זה לא בכדי שהוא פותח את הספר באיגרת שבו הוא אומר, כתבת את הספר בשבילך, יוסף בן יהודה, אסיפתי מסוטה בצפון מרוקו, מפני שהוא הזדהה לאורך כל חייו, בכל התחומים, ברפואה, באסטרונומיה, בפרשנות המקרא, עם המסורות של המגרב, של ספרד וצפון אפריקה. ואין ספק שהוא ראה את היהדות שם, כי כאילו הקהל היעד אידיאלי, אבל כבר הם לא היו. יש לנו לדעתי מכל העשרות כתבי יד של דלת החיירין, אולי אחד או שניים שהם בכתיבה מערבית. כל השאר מתחלקים בין מה שקוראים כתיבה מזרחית, שזה יכול להיות ממצרים ועד עיראק, ובין כתיבה תימנית. ולכן יש לזה, זה פשוט היחיד, השריד היחיד של, שילמד אותנו משהו על התקבלות הרמב״ם בעשות האלו, ויש למשל הערה שלו על וואג'ב אל-וג'וד, וואג'ב אל-וג'וד לדעתי, שעלה בכמה ארצות כאן, לא נכנס כאן, אבל זה דבר שהוא מאוד מיוחד לארצות האלו, שאבן סינה היה שם, היה לו מעמד חשוב, וכדאי שמישהו ייקח על עצמו. עכשיו, בזמן הקצר שעומד לרשותי, עד שאני מתחיל להשתהל יותר מדי, אני אפנה לפירוש הזה, פירוש שעכשיו אני שוקד עליו בתמיכת ההדיפה של הקרן הלאומי למדעים, שקיבלתי ממנו מענק לכמה שנים, ואלי שעובי שן, שעוזר לי, והוא כבר תרם הרבה הערות חשובות למחקר. זה הפירוש החשוב ביותר מהפירושים התימניים שהגיעו אלינו, ומה שמעניין כאן, מעניין אבל הרבה יותר מסובך ממה שחשבתי בהתחלה, הוא זה. יש לנו את הפירוש הזה בשני כתבי יד. יש לנו אותו בשולי כתב יד של דלת אל חיירין שנמצא כרגע בלונדון. כתב יד אגב די מוזר מבחינת הגרסאות שלו, ויש לנו אותו כאן בכתב יד ברלין ערוך כאילו פירוש פורמלי עם, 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 עם הבסמל היהודי ועם החרוזים ואחר כך הפירוש. ואני בתומתי כשהתחלתי לעבוד הזה אמרתי סוף סוף מצאתי את מה שאני מחפש, את הפירוש המקורי רשום בשולי הכתב יד, ואחר כך העריכה לכתב יד, לפירוש פורמלי כפי שאנחנו מכירים.
מסתבר שהעניינים הם לא כל כך פשוטים, ושהחפיפה היא גדולה מאוד, אבל יש דברים ששם שאינם שם וכדומה, ובכן בכיוון השני. אז המצב הזה הוא הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי, ואני בעזרתו של מר שאובי מנסה להבין מה קורה. עכשיו אני רוצה כאן, כמו שאמרתי, אני איש של תכנים, לנסות לדבר קצת על כמה הערות שישנם בכתב יד הזה. מקווה שזה יופיע כאן. זה הדף הפותח של אותו כתב לונדון שהפירוש הזה נמצא בשוליים. יש כאן זה כן, משהו כאילו, המניע שזה באדום, כמו שהם נהגו שם בתימן. אתם רואים המון המון פירושים בשוליים, וגם בין השורות היה להם הרבה מה לומר. ואני רוצה לעבור על כמה הערות כאן כדי שנראה משהו על מה שמייחד את העניין התימני בספר. אז קודם כל, ראשון כאן, הוא מתייחס למילה הראשונה. הרמב״ם, יש לדלל על המנבוכים מבוא או פתיחה, אבל לפני הפתיחה יש את האיגרת הזו על התלמיד שהזכרתי. והאיגרת הזו מצבה לא ברורה. פרופסור בנט הכניס את האיגרת הזו בתוך הספר שלו על אגרות הרמב״ם, אבל הוא כותב שם שבעצם זה לא איגרת. בעצם זה מבוא למבוא בתחפושת של איגרת. אבל אני רק התחלתי. אז המילה הראשונה זה קונטה. קונטה זה בערבית היית. ורמב"ם כאילו מדבר איך שהוא הכיר אותו, שהוא אדם מלמד. אבל התימנים לא חשבו שזה קצת מוזר שהוא מתחיל את זה ככה. אז הוא כתב כאן בצד, אני העתקתי את הערבית, דען אללה יקוונהו בלעלם, שזה ברכה בערבית, אפשר לברך בעבר, עטאלה אללה אומרהו, וזה דבר ראשון. הם קראו את זה כברכה ולא כתיאור של מצבו של האיש. עכשיו כאן הערה נוספת, בקוצר הזמן ובקוצר הנשימה אני אגיד שני דברים. התימנים, קודם כל, ההערה הזו לא נמצאת בכתב יד ברלין, שאני בתומתי חשבתי שזו עריכה של הערות, אבל היא כן נמצאת בפירוש אחר שיש להם את ימן של זכר הרופא. אז כנראה שכמו ההערות כאן הם משתבו בתוכם הערות במקום אחר. בקיצור רב, הם לא הכירו את יוסף בן יהודה ההיסטורי, והם חשבו שהשם הזה זה מה שקורה פתאום מילטה, ושהרמב״ם, שהכל זה הוא אלגוריה. אין יוסף בן יהודה אמיתי שרמב״ם הכיר אותו וראה אותו כראוי להבין את זה בפילוסופיה, אלא זה פתאום מילטה לספר שבו הוא רוצה שהאיש הזה יגדל במדע. וכאן הערה אחרונה, פירוש בין השורות, כתוב פירוש, כאן באיגרת הזו הרמב״ם אומר שראיתי את השירים שלך בין השאר, השערוקה. עכשיו הם לא הכירו את יוסף בן יהודה, הם לא הכירו את השירים שלו, והם גם לא האמינו שהרמב״ם יזכה כאן שהוא משורר, מה זה שייך? זה צריך להיות משהו שקשור בהשגות אינטלקטואליות, ולכן הם פירשו את המילה כוות אל חץ ושיעור תלמעני בעיסה תלוויך, כלומר זה כוח האינטואיציה והשירה בעניינים במזרח הקנה ביותר. קודם כל לדעתי זה אומר שהם קראו את זה אישער, אבל זה לא נמצא במילונים, ואיזו מובדה שהם ראו את הצורך לפרש מילה שהיא די ברורה
בצורה מאוד מאולצת, זה אופייני להם שהכל צריך להיות בכיוון הזה של הפיתוח אינטלקטואלי של האיש, שהוא רואה שיש לו את ההץ, שזה משהו כמעט טרום נבואי. זה שלוש דוגמאות קטנות לדרך המיוחדת של התימנים. אני רק אסיים כאן, אמרתי שאולי בהפתעות, בסוף יש איזה ציור קטן להפתעה, נראה אם זה יופיע כאן. הנה הוא. עכשיו, זה נראה לי כמו בן אדם, זה האף, נכון? ואני גם ראיתי ציור, יש בתימן גם כן העתיקו ספר ביוגה בשפה הערבית, ושם יש ציור על התרגיל ביוגה שמקדים את המבט בקצה האף, אתם מכירים את זה ביוגה? ויש ציור שנראה כמו זה. מצד שני, אני לא יכול לשלול שזה חתימה, כי בארצות המזרח נהגו חתימות מסולסלות ש... מאוד קשה לפנח אותו, אני לא מצליח לפנח אותו בכלל. אבל, ובזה אני אסיים, אני חושב שזה לא בכדי שזה מופיע כאן. אולי זה תורם או זה שייך לדבר שהזכרתי, שיש הפרש בין מה שכתוב בשוליים ובין הגרסה הארוכה יותר, כתבת ברלין. כאן מדובר כאן בפרק, בחלק הראשון של אמר נבוכים, שרמה מדבר על שיתוף השם חי. ובתוך הדיון הזה, המפרש מתייחס לאמירה של חז"ל, רשעים בחייהם נקראים מתים, וצדיקים בחיים, במותיהם, במיתתם נקראים חיים. וכאן הוא מסתיים כאן, הוא השל בקים ננסן, בעד עולמות, זה הדבר שנשאר באדם אחרי המוות, אבל בכתב יד ברלין יש עוד כחצי עמוד של דיון בנושא הזה, ואני שואל את עצמי, האם הציור הזה בא לסמן שיותר ממה שאנחנו רואים כתוב כאן, מסיבות כלשהן המפרש ראה לנכון לקצר, אבל הוא רוצה כאן עם הציור היפה הזה להראות לנו שיש עוד הרבה אם יצליח להגיע לפירוש המלא. וטוב, אנחנו לא נדלג על זה, ותודה רבה על אוזן הקשבת.